צריך להבין כמה חשוב שיש עורך דין שמלווה אותך. אם לא היה לי את עורך דין מרגלית, היינו עושים טעויות שהיינו צריכים לשלם מאות אלפי שקלים עליהם. פנינו למרגלית כי נתקלנו פה בהרבה חוסר סדר מבחינת החוזים של העובדים. היה לי פה איזה עורך דין שנתן לי חוזה שהוא שלף אותו מהכיס, וברגע שעבדנו עם החוזה הזה גילינו שיש דברים שלא מסודרים, חסרים דברים, והמליצו לי על עורך דין מרגלית. ועשתה לנו חוזים של קבלנים, עובד רגיל ועובד משרד החינוך. עשה לנו מאוד סדר, הכל היה ברור, לעובדים היה ברור. העובדים הרגישו יותר בטוח גם שהם עובדים איתנו, כי הכל היה כתוב ומסודר. היה לי איזה עובד שהיה איתו כל מיני בעיות. לא ידענו שצריך לעשות את השימוע לפני ראיה, והיינו מפטרים אותו, היינו חשופים לתביעות. הקשבנו לה ועשינו לפני כן שימוע, והורדנו את הדברים על כתב כמו שהיא אמרה, אז יכולנו לפטר אותו בראש שקט ולא היה לו שום מילה לתביעה. ופה היינו בעצם בטוחים. יש לה ידע נרחב מאוד, וגם אני מתקיל אותה באיזו שאלה, היא אומרת לי, חכה, אני בודקת, והיא חוזרת אליי אחרי כמה שעות עם תשובה, היא לא שוכחת אותי. אני אוהב את האמון הזה. מוסד חינוכי חייב שיהיה לו עורך דין צמוד. תמיד יכול לקרות שיש פציעות לילדים או דברים לא בטיחותיים שקורים, ועכשיו ההורים רוצים לתבוע אותך, ואתה חייב שיהיה לך בעצם את המענה הזה, לדעת מה אתה עושה בכל מצב. ולמה דווקא מרגלית? כי מרגלית מקצוענית. היא יודעת איך נעשה החוזים, היא יודעת איך לגרום לך לדבר מול ההורים, ואיך להגיד את הדבר הנכון. והכי חשוב, למנוע ממך עוגמת נפש גדולה מתביעות ודברים שיכולים לעלות לך המון כספים בעתיד.